מי שהיה שם במקום אתמול הוא ישראל זעיר, המנכ״ל ראש יהודי. שלום וצהריים טובים לך. שלום וברכה. אז אמרו לכם, אתם לא יהודים, חלאה, שבט יהודה, אנחנו נגרש אתכם מפה. אלה רק חלק מהאמירות המאוד מאוד קיצוניות שנאמרו כלפיך וכלפי הרב לוינשטיין אתמול במפגן ההסתה. ספר לנו מה עבר עליכם. תחושה לא נעימה. אנחנו בדרך כלל עסוקים בחיבורים ובאהבת ישראל, ולא בהפגנות ובאלימות. היה פה מצור על בית ראש יהודי בצפת פינת בוגרשו בתל אביב, מקום שבדרך כלל משמש לצעירים וצעירות כבית מדרש ערב, שבו מתקיימים שיעורים בכל ערב. במסגרת זה גם הרב לוינשטיין נתן סדרה על פוסט מודרניזם, אגב, סדרה ברמה מאוד גבוהה, תורת גאולה. כלומר, זה לא משהו חריג שהוא מגיע אליכם, הרב לוינשטיין, מהיישוב אלי, ובכל זאת הייתה שם זה לא משהו חריג, עוצמת זה ניצול הפגנה מאוד מאוד גדולה. פה, כן, אתה הופתעת אגב מהעוצמה של ההפגנה? בהחלט, אני חשבתי שאומנם ידעתי שהולכת להיות הפגנה, לא חשבתי שהיא תהיה 300 איש עם צעקות נוראיות ועם קללות ועם זמבורות. הרגשתי לרגע שמחה רוטמן. אוקיי. היה פה מצור במשך שעה, לא יכולנו לצאת מהמתחם, המשטרה לא נתנה לצאת, וגם כשיצאנו חשבתי שזהו, הולכים 50 מטר וזהו, ואז רדפו אחריי לאורך חצי קילומטר 100 איש, ונאלצתי להשתמש בהגנה של המשטרה. אבל זה לא הסיפור, אני חושב. הסיפור הוא שאנחנו רוצים את אותם אלה שבאו להפגין, רוצים לדבר איתם, לאהוב אותם, לחבק אותם, ולהגיד להם בואו נדבר. אתה מאמין שיש עם מי לדבר לאור מה שקרה אתמול? אני מאמין שאפשר לדבר עם כל אחד, אני מאמין שהשכל הישר מנצח, אני מאמין שהתורה היא מכנה משותף עמוק לכל יהודי, גם לחילוני. אני מאמין ששיח לא צריך להיות על רק איפה עשינו צבא ביחד וכמה אנחנו נחמדים, אלא על שיח של מכנה משותף עמוק. אז בוא נראה, בוא נראה אם באמת תצליחו לעורר את השיח הזה. ובעצם הרקע זה תפילת יום כיפור. בדיוק, ישראל, אז אני רוצה לשאול אותך, כי גם נסביר לצופים, בסוף מדובר על מחאה בנוגע לתפילת יום הכיפורים והצבת מחיצות בתל אביב, והשאלה אם אתם מתכוונים להוריד את אותן מחיצות ולקיים את התפילה כמו שתכננתם, או לשנות מרגלכם, להשאיר את המחיצות, מה אתם מתכוונים לעשות? קודם כל, אני חושב שהסוגיה היא לא המחיצות. הסוגיה היא האם תתקיים תפילה, כן או לא. אנחנו בתחילת הדרך חשבנו שלא תתקיים תפילה, כיוון שבאמת אנחנו אנשי הלכה, ואם מישהו פה כפה עלינו דת ליברלית חדשה ואומר לנו איך להתפלל, אז אנחנו לא משחקים את המשחק. לבינתיים קיבלנו מאות פניות של אנשים שאומרים, אם אתם לא תקיימו את התפילה, לנו לא יהיה איפה להתפלל, כי לבית כנסת אנחנו לא נוהגים ללכת. תקיימו את התפילה. גם אסף זמיר פנה אלינו, ואני מכבד את הפנייה הזאת, לקיים את התפילה. הוא גם השתתף שנה שעברה בתפילה עם אשתו. וגם רבנים מאוד חשובים שנועצנו איתם, אמרו לנו כן לקיים את התפילה. כלומר, לפי מה שאתה אומר, רוב האנשים שמגיעים לתפילה הזאת הם בכלל לא אנשים דתיים, כי הדתיים בדרך כלל הולכים למניינים שלהם בבתי הכנסת. כלומר, הציבור שמגיע הוא בכלל ציבור כללי, ציבור לא שומר שבת באופן תדיר, וביום כיפור הוא בא להתחבר לתפילה שלכם. נכון, זה מופע מרגש ומאחד ומחזק את כולם, את כל הצדדים, ואני חושב שזה יהיה הפסד גדול לציבור החילוני. הרי מי גר באזור כיכר דיזינגוף? זה ברור ש95% זה חבר'ה חילונים שבאים ומנצלים את זה שיש אירוע גדול ומכובד, ואף אחד לא אומר להם איך ללבוש, איך להתנהג, איפה לעמוד. אוקיי. מכבדים פה כל אחד את השני. אז ישראל, לסיכומו של עניין, אתם תקיימו את התפילה בכל מקרה? למרות האזהרות, למרות החשש מהתלהמות ומחאות תוך כדי התפילה? אני מקווה שגם למפגינים וגם לפורום החילוני יש קווים אדומים, והם לא ישברו את תפילת יום הכיפורים ולא יחריבו אותה. אני מאוד מקווה שהשכל הישר יגבר. Okay. אני קורא לראש העיר רון חולדאי לגנות את ההתקפות ולקחת אחריות ציבורית על זה שהתפילה תתקיים כסדרה. Okay. ויותר חשוב, אני מבקש ישראל. מהציבור לחזק את ראש יהודי כרגע, ישראל ולהחזיר זעירה. אהבה לראש יהודי בקמפיין שאנחנו מקיימים. ישראל זעירה, מנכ"ל ראש יהודי, תודה רבה לך, ושנקווה לימים שקטים יותר, גם בסוגיית התפילות. תודה. תודה רבה, תודה על הדברים האלה.